זה והיום עושו השם נוגי לו ונשמח בוי זה והיום עושו השם נוגי לו ונשמח בוי ויונו השם הושיענו ויונו השם מצליחנו ויונו השם הושיענו ויונו השם מצליחנו Arayli Koseh L'Shem Kedusha Sefer Torah. אנחנו אוחזים היום במצווה מיוחדת של כסיבה ספר תורה והכנסוסוי למקום האישי והקדושו. רבו ישראל, המצווה הזאת של כסיבה ספר תורה המיוחדת הזאת משתלב ביחד, מה שתרם ידידנו רב ירמיהו, משתלב ביחד עם הסיום משש שזה תורה שבעל פה, כי הם גם מצווה תורה שבכתב וגם מצווה תורה שבעל פה, משנה תורה. Hadran Allah Masechus Nida b'chol Shas Hadran Allah. Daitan Allah Masechus Nida b'chol Shas Daitan Allah. Yosiva l'cha shnos chayim. Baruch Yimim B'Binam B'Shmolam Osher B'Chavod. Nai Oz Lamoiti Nai Yivreich Zvalah. Niskadesh Nerabah. Yomadu Yiseh Shalom B'Rema. Yaseh Shalom Aleinu. Ya'kol Yisrael Amen. Let's go. יום גדול לנו, יום מרגש, יום מרומם,
כולם יזכו לקרב את הגאולה, לזכות לגאולה, ותמיד מתוך שמחה וטוב לבוב, כולם יזכו לעשות לקדוש ברוך הוא נחס רוח. כל ספר תוירו יש פה המשך של מסירת התוירו. זה לא רק ספר שבו יש את התוירו. בספר התוירו, שבו עשרת הדיברס אומר וזועק את מסירת התוירו שניתנו בסיני לדורי דורות. עשרת הדיברס נמצאים פה במקום הזה. וזה החשיבות המיוחדת שיש בספר תוירו. אנחנו יודעים שבכל מקום, בכל בית צריך מזוזה, וגם בעיר צריכים מזוזה. והישיבה הקדושה הזאת היא המזוזה של העיר. שהישיבה צריכה שטח חדש. הישיבה צריכה גם בניין חדש. אני לא יכול לתת בניינים, אבל שטח לישיבה, השבוע הקצינו שטח לישיבה. אנחנו מתפללים, מודים לקדוש ברוך הוא על העובר, ומתפללים על העתיד, ומתפללים על הרבה ספרי תוירו שיכתבו פה ושיצאו מפה. ספרי תוירו כשרים בתכליס הקשרוס.